פרשת השבוע, שבת הזאת נחקר פרשת ויקרא, ספר חדש, ספר הקורבנות. ויקרא אל משה וידבר אדוני אליו באוהל מועד לאמור. דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, אדם כי יקריב מכם קורבן לאדוני מן הבהמה, מן הבקר ומן הצאן, תקריבו את קורבנכם. בואו נעצור ונסתפק בפסוקים הללו. כשאנחנו מדברים רבותיי על ספר ויקרא, ספר הקורבנות, אנחנו צריכים לדעת שאדם שעושה עבירה בר מינן, הוא מתרחק מהבורא יתברך. כל עבירה מרחיקה את האדם מהבורא. והיו עוונותיכם מבדילים ביניכם ובין אלוהיכם. יש מחיצה שחוצצת חלילה בין ישראל לאביהם שבשמיים, זה העבירות של האדם. והיו עוונותיכם מבדילים ביניכם ובין אלוהיכם. אדם יצר חיץ, אם אדם יודע מה זה הדבר הזה, היה יודע מה זה הדבר הנורא הזה שיש חיץ בינו לבין הבורא, איי, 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 איי. תראו מה שחזל אומרים, מיום שחרב בית המקדש, מחיצה של ברזל נפסקה בין ישראל לאביהם שבשמיים. אנחנו לא מבינים מה זה, כי לא היינו בזמן המקדש. דיברנו על זה בעריכות בשבוע שעבר, מה זה בית המקדש, מה זה הקורבנות, מה המעלה של זה. כל התאווה הגדולה של אסתר המלכה הייתה לבקש מאחשוורוש, שיבנה את בית המקדש, בשזה הפרסי הזה, המחלוע הזה, הוא אמר לה, מה בקשתך עד חצי המלכות ותיעש? חזל, רשי, עד חצי המלכות, למה אמר לה? שלא תעיזי להגיד לי על בית המקדש, וזה אמר לה חצי מלכות. זה אני לא אסכים. בית המקדש היה מצרף את הבריאות. התפילות היו פתוחות, שערי שמיים היו פתוחים. היום זה נקרא נעול, ננעל. יש מחיצה של ברזל. זה אנחנו צריכים לדעת. אז כשאדם עשה עבירה בר מינן, הוא גרם לנזק גדול לעצמו וגם לעולם כולו. עבר עבירה אחת, אוי לו שהכריע עצמו וכל העולם כולו לכף חובה, כך דברי רבי אליעזר במשנה באבות. זאת אומרת, כשאני נמצא בניסיון של בר מינן אבון ועבירה, או של ביטול מצוות עשה, של קריאת שמה, לצורך הדוגמה שחרית, או קריאת שמה של ערבית. דוגמה פורים, אוקיי, פורים, ואתה יודע שאם אתה עכשיו תגזים עם השתייה שלך, תפסיד תפילת ערבית. תפסיד קריאת שמה של ערבית. אתה תשען בלי קריאת שמה ערבית. אתה לא מדבר קריאת שמה למיטה, קריאת שמה למיטה זה לא דאורייתא. קריאת שמה למיטה זה הגמרא אומרת שתי טעמים, למה נאמר, אומרים קריאת שמה למיטה, גמרא מסכת ברכות, או כדי שישן מתוך דברי תורה, או כדי להבריח את המזיקים שלא יבואו שיגעו אותו בלילה. זה שתי טעים שנאמרו, קריאת שמע למיטה זה לא מצוות עשה מדאורייתא. אבל דבר קריאת שמע מדאורייתא, שזה קריאת שמע של ערבית. ובשוך בך, ובקומך. זה שני קריאות שמע, אחד של בוקר, אחד של לילה. ויש להם זמן קצוב. בפרט של בוקר, זמנה קצר מאוד, אם אדם לא יספיק את זמן קריאת שמע, הוא יפסיד אותה. לכן, אדם צריך לדעת, כמו שכתבו הפוסקים, אפילו אם אני אפסיד מצווה אחת ממצוות התורה, ואפילו מדברי חכמים, לא ישתה. אם השתייה תגרום לו להפסיד ולו מצווה קטנה יותר, לא ישתה. לא שווה כלום, מנצר שווה בנזק המלך. אז אנחנו צריכים להגדיר מה זה עבירה. עבירה, מצווה. רבי נחמן ברסלב עליו שלום כותב בספרו ליקוטי מוהר"ן. עבירה, למה קוראים לה עבירה? הוא אומר עבירה מלשון שהיא עוברת את העצמות של האדם מצד לצד. כאילו העצם נחתכה לשניים. זה עבירה. עובר. מצד לצד, זה חוקק לך בעצם וחותך אותך לשניים. מצווה, מלשון צוותא, היא מחברת לך את העצמות. יש משהו שמפריד, יש משהו שמצוות, מחבר. העבירה מפרידה בינך לבין הבורא, המצווה מצוותת אותך ומחברת אותך, מלשון צוותא, אותך עם הבורא. אז אנחנו צריכים לדעת רבותיי, שכשאנחנו עוסקים בספר הקורבנות, זה כמו שהגמרא אומרת, זבח רשעים תועבה. אומרת הגמרא במסכת ברכות, יותר טוב שלא תחטא מי שתחטא ותביא קורבן. אני לא צריך את הקורבנות שלך. ואנחנו נקרא גם השבת הזאת, בעזרת השם פרשת זכור. פרשת זכור אשר עשה לך עמלק, מצוות עשה מדאורייתא. ושם אנחנו, יש לנו הפטרה של שמואל, ששולח בציווי השם יתברך את שאול להכרית את העמלק. ושם אנחנו רואים את שאול יוצא לדרך. וכל מה שקורה מסביב, איך שאול וירב בנחל, אני לא אכנס עכשיו לכל הסיפור הזה, אבל תראו מה שזה. ת,
תראו מה שזה רבותיי. ברגע שאדם עושה מצווה, הוא עושה את דבר השם, אז אין לך יותר גדול מזה. הקימותי את דבר השם. אבל שאול אמר, הקימותי את דבר השם, והוא לא הקים את דבר השם. הוא לא הרג באמת את כל המלך ואת הגג, הוא השאיר חי ואת הצון והבקר, הוא השאיר. זה נורא והיום. זה, אם שאול היה הורג את כולם, וואו, וואו, איזה חיים שקטים היו לנו. כמה היינו חוסכים מעצמנו, איזה תיקון היה לעולם. אבל לצערנו שאול לא גמר את המלאכה. הוא השאיר את הגג מלך על מלך חי, הוא השאיר את הצון והבקר. אז שואל אותו שמואל, נו! אז הוא אומר לו, ברוך אתה לשם, הקימותי את דבר השם. הקימותי את דבר השם. אז שואל אותו שמואל, ומה כל הצון אשר אנוכי שומע? מה? אני שומע פה, מה? מה זה? זה של עמלק. מה השם ציווה אותך? לך והחרמת את החטאים האלה, את העמלק. מה לעשות? אתה צריך להרוג את כולם. מנער ועד זקן. מנער ועד זקן. משור ועד גמל, מחמור ועד צה. הכל אתה מחלה. לא נשאר כלום. בעלי חיים, שום זכר. זכר עמלק, זכר לא יישאר. הכל נעלם. אוקיי? ומה הוא השאיר? הוא השאיר את הצון. שואל אותו שמואל, מה זה? אומר, לא, לא, לא. אשר חמל העם על מיטב הצון למען זבוח לאדוני אלוהיך. שמע, זה לשם שמיים. השאירו את זה בשביל לעשות קורבנות. אומר לו שמואל, תן לי רק לדבר, להגיד לך משהו. תדע לך דבר אחד. אם קטן אתה בעיניך, ראש שבטי ישראל אתה. מה זה, מה אתה עושה? מה אתה עושה? אמרו לך לעשות משהו. מה אתה עכשיו תרץ תירוצים למען זבוח? מה ביקשו ממך? להביא קורבנות? ביקשו ממך להרוג. לא הבנתי. אומר לו שמוע של שמואל הנביא, הנה שמוע מזבח טוב להקשיב מחיל לבנים. תדע לך, לשמוע בכל השם זה יותר טוב מזבח ומכל הזבחים שבעולם. ולהקשיב זה יותר טוב מחלב אלים. החלב המשובח ביותר שיעלה על המזבח הוא קטן ליד השמיעה של האוזן שלך שתקיים מה שמבקשים בך. השם לא רוצה קורבנות. החפץ לשם בעולות, זה מה שהשם רוצה? הוא לא רוצה עולות. הקדוש ברוך הוא לא רוצה את הקורבנות שלך. הוא לא רוצה כלום, הוא רוצה פשוט שתקשיב לו. הוא רוצה שתשמע מה שהוא מצווה אותך. אל תעבור על דברי התורה, לא על הקטן ולא על הגדול, כי אין קטן, אין דבר כזה מצווה קטנה. אנחנו לא יודעים כלום, הווה זהיר אומר התנא באבות במצווה קלה כבחמורה, שאין אתה יודע מתן שכרה של מצוות. מה, אתה נהיית לי שוקל ואומר לי זה קטן וזה גדול? אומר המדרש, בואו ראה, שאנחנו לא מבינים במצוות. יש לך מצווה קלה שבקלות, וישווה אותה הכתוב לחמורה שבחמורות. מי זה? קלה שבקלות זה מצוות שילוח הקן. למה היא קלה שבקלות? אין בחסרון, כי זה לא עולה כסף. כי יקרה כאן ציפור לפניך בדרך, על העץ או על הארץ, אפרוחים או ביצים, והאם רובץ את הלפרוחים על הביצים? שלח תשלח את הבאים ואת הבנים תיקח לך, למה ניטב לך וערכת ימים? פש, איזה יופי. איזה שכר? כולה עשה ליונה. יש מראה בסכת חולין, מי שרוצה ללמוד הלכות שילוח הקן, פרק שילוח הקן, יש הלכות, דינים. את מי משלחים? באיזה שעם שלחים? מי זה אבא? מי זה האמא? יש דינים. שילוח הקן זה רק באוף טהור ולא באוף טמא. שילוח הקן זה רק בשטח הפקר ולא בשטח שלך. בקיצור, כי בדרך, כי אין דרך. לא ניכנס עכשיו לכל הדינים, אבל זו מצווה קלה. והחמורה שבחמורות, רבותיי, המצווה הכי חמורה, אומרים חז"ל, מי היא? כיבוד אב ואם. שם כתוב, כבד את אביך ואת אמך למען יחון ימיך. תראו את שניהם התורה נתנה. וערכת ימים, מענה חוני ימיך. זו קלה שבקלות, זו חמורה שבחמורות. עכשיו תספר לי, אתה יכול להגיד לי איך זה ששתיהם יש להם אותו משקל כביכול? אל תתעסק בחיים שלך עם משקל המצוות. אל תנסה לספר לי סיפורים שאתה מבין. אתה לא מבין כלום ואין אף אחד יודע. בעולם הזה להגיד לך משקל של מצוות. אין דבר כזה. ולכן רבותיי, המצווה על כל יהודי ויהודי באשר הוא יהודי, יהודי, יהודייה, לא משנה מה, קיים את ציוויו של הקדוש ברוך הוא. אל תחפש תירוצים. כן, רציתי ו... לא רוצים לך שתרצה. אל תרצה להביא קורבנות, אל תרצה. תעשה מה שמבקשים ממך. בעד הקו שדרחמנה למלאך. מה ידי מפקידה תביד. אל תתעסק לי בחשבונות שמיים. תעסק במה שביקשו ממך תעשה. זו העבודה שלנו.
זה ויקרא אל משה וידבר אדוני אליו מועל מועד למור. דבר אל בני ישראל ומתן להם אדם כי יקריב מכם קורבן לשם. אח שלי, לפני כל הקורבנות זה מכם קורבן לשם. תקריב את עצמך, תקריב את הרצונות שלך, תקריב את כל החשקים שלך. כל כולך תהיה לשם נחשפה וגם קלטה נפשי לחצרות בית השם. ככה, זה מה שצריך להיות ביהודי, לא כלום, עזוב אותי, אני לא רוצה את הקורבן, אני לא רוצה כלום. אני רוצה שפשוט תעשה את מה שאני מבקש ממך. אל תמרוד במלך הגדול והנורא. אל תהיה כפוי טובה כלפי מי שמטיב אתך, הוא יטיב, הוא מטיב והוא יטיב. כל כולו טוב, הטוב והמטיב, טוב לטובים, המטיב אבל לרשעים. אל תהיה כפוי טובה. אל תהיה מורד במלכות. אל תהיה מחלל שם שמיים. אל תהיה אחד כזה שחס ושלום כמו בגדר של גולם שקם על יוצרו. קצת קיבלת טוב, קצת הצלחת, וחס ושלום וישמן ישורון ויבעת, שמנת אבית קשית כסית ביתו שלא עשהו וינבל צור ישועתו. זה פשוט מזעזע. לפעמים לראות אנשים שהיו אנשים פשוטים ומצליחים ויראי שמיים, אבל לפעמים ההצלחה יראה להם פנים, אז יש כאלה שדווקא שאחרי צריכה לראה להם פנים, אז הם יהיו יותר צדיקים, יותר שמרו, יותר הרגישו חובה לשם, כי הוא כל כך מטיב איתם. ויש כאלה, וישם את כיסאו מעל כל השרים, כמו המן. אז הוא מתחיל להתנהג גם כמו המן, חכה שכולם התחילו יחרו וישתחוו לו. הלו, אדם כי יקריב מכם, אדם, אדם רבותיי, לעולם יהיה אדם, להיות אדם, להיות אדם שפל, אפר דם מרה, אומרת הגמרא, זה ראשי תיבות אדם, להיות שפל, להיות אחד כזה רבותיי ש... בנחת עם הבריות הדיבור שלו, הוא מסתדר עם כולם, הוא לא רב עם אף אחד, הוא מוותר משלו, הוא ותרן בממונו, הוא מילה שלו זה מילה, הן שלו זה הן, כמו שאומר הרמב״ם, חז"ל אומרים, לאו שלו זה לאו, שאומר כן זה כן, שאומר לא זה לא. הוא אמין, הוא לא משקר. המסחר שלו הוא מסחר הוגן. הוא מגיע לעשות איזה עבודה אצל מישהו, הוא לא משקר אותו, הוא לא עובד עליו. זה הקורבן האמיתי, רבותיי, זה הקרבה הגדולה ביותר, זה קודם כל אדם כי יקריב מכם. אור החיים הקדוש מוסיף לומר, אדם כי יקריב מכם, אומר אור החיים הקדוש, קורבנות, נו, אבל אדם כי יקריב מכם קורבן לשם, שאם יקרבת אדם לקדוש ברוך הוא, מקריבים בני אדם על המזבח, קודם, לא יודע כאן, מה אתה אומר? מה, נעשה כמו אברהם, אבינו, קחת יצחק שלי, נעלה אותה לעולה? זה לא אח שלי, לא. הקדוש ברוך הוא לא רוצה בני אדם. אדם כי יקריב מכם, אתה יודע, הקורבן הכי גדול מאורחי הקדוש, תקרב אדם לתורה ולמצוות. הוא רחוק מהקדוש ברוך הוא, אין קורבן, אומר אורחי הקדוש, אין קורבן גדול מזה בעולם. לקרב יהודי לעבודת השם, להעריך לו את הדרך, להראות לו את הדרך, להראות לו את השבת, להראות לו את התפילין, להראות לו את תורת המשפחה, להראות לו את יופיה של התורה, להראות העמים והשרים את יופיה כי טובת מראה היא. מי זה התורה שלנו? מהי המגילה? כמה סודות יש בה? כמה סודות יש בחג הפורים? כל חג וחג, עוד מעט פסח. איזה יופי, מה זה ליל הסדר? איזה... סקנים שיהודים לא יודעים מה זה ליל הסדר. ליל הבסדר. מה הוא עושה שם? מסכן, מה הוא יודע? מה הוא יושב? שהרמן השתנה, אוכל מצה ומדבר על התוצאות של הכדורגל? מה הוא עושה? הוא יודע הלכות, הוא יודע מה זה מצא עבודת יד, עבודת מכונה, הוא יודע מה זה כזיתים, הוא יודע מה זה הלכות של סיבה, הוא יודע... מסכן, הוא לא יודע כלום, זה ככה חפלה. מישהו אמר לי, הבא לבית שלו, הוא בא לישיבה, לימדתי אותו, מה זה? הוא לא ידע כלום, בא לתשובה. אז לימדתי אותם, מה זה ליל הסדר? אז הוא בא לאבא שלו, אומר לו, אבא צריך לאכול כזית. הוא אומר, כן, כזית. הנה זה כזית, כמו זית, מה אתה רוצה? הוא אומר, אבא, זה לא ככה. אתה תבלבל את המוח. אתה תלמד בישיבה, תשמור לעצמך, תבלבל את השכל. שאנשים תקועים מסכנים. אם לא תאיר לו את העיניים, הוא יישאר עבר כל החיים שלו. לא ראה מאורות מימיו, מסכן, לא יודע כלום החיים שלו. לא ידעו ולא יבינו בחשיכה התהלכו. אין דבר יותר גדול מזה רבותיי שיהודי יכול לקרב. בוא לשיעור אח שלי, בוא תשמע, שימו את חי נפשכם. הרב בא אליך מהבית שלו עד פה, והוא לא מסוגל לעבור את הכביש להגיע לשיעור. אני הולך רבותיי יום יום, מפה לשם, משם לשם, אין רגע מנוחה. יום ולילה לא ישבוטו, ללכת... אני לא מתעייף. אתם יודעים למה? אני מרוויח מלא. אני רוצה להיות מיליונר בעולם הבא.
אני לא ראיתי, אני לא חושב שביל גייטס או אלון מאסק מתעייפים, לא נראה לי. הם לא מתעייפים. אני לא מכיר איזה סוחר שמתעייף. בא אליו איזה מישהו, יש לי מסחר 50 מיליון דולר, עד שהגיע אותי, היום אני עייף, לך. מה? בוא! עזוב, אתה עייף. לא עייף, אחי, כוס קפה, אני מתעורר על הכיפק, בוא שב. מסחר! כי טוב שחרה מסחר כסף, בכל חפציך לא ישבו וזה נאמר על התורה שלנו. טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף. טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף. הרב שלמה זלמן אומר בחלב שלום שאל, אומר, מה? באמת טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף, תגיד את האמת. תגיד את האמת, טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף. עכשיו אתה בא לשיעור תורה, אומר לך, אדוני, אם לא תלך לשיעור אני אביא לך 5,000 שקל. אה, כן? טוב, לא. בטח שאני נשאר. אני אלך שבוע הבא לשיעור. בשבוע הבא תקבל לו 10,000. אז עוד שבועיים נלך. אז איפה טוב יותר רפיך וספי זהב וחסף? שואל הרב, תשמעו תשובה נפלאה של הרב. איזה יופי. אומר הרב, שלום וזלם, אני אומר חלב ושלום, זה לא הפשט. טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וחסף, נכון. יהודי יש לו ניסיון, אז פתאום יתנו לו כסף, זה יכול להיות שהוא לא יבוא לשיעור בגלל כסף. אבל אחרי שיהודי כבר היה בשיעור, והתאמץ להגיע, תגיד לו, אתה מוכר לי את השיעור שהיית עכשיו, את התורה שלמדת עכשיו ב-10,000? השתגעת? זה טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וחסף. זה בכל יהודי מונח. תמכור לי את המצווה שעשית. אף אחד לא יהיה מוכן. אדם כי יקריב מכם קורבן לשם, רבותיי, מכם. מכם ראשי תיבות מידה כנגד מידה. תדע לך שאתה הולך עם הקדוש ברוך הוא בצורה שאתה מקריב, מידה כנגד מידה גם אתה תקבל. כמו שאומר התנא באבות. מה הוא אומר? בטל רצונך מפני רצונו. מה זה? זה הקרבה. בטל רצונך, אני מבטל את הרצון שלי, ריבונו של עולם, למענך אלוקיי, אני יודע, אני מאוד רוצה עכשיו להיות עם החברים, ואני, אני רוצה, אבל אני הולך לשיעור. יום אחד כשאתה תצטרך את הקדוש ברוך הוא, יבטל רצון אחרים מפני רצונך, יבואו מקטרגים עליך ויגידו, כך מגיע לו, יגיד להם, אני מבטל את רצונכם, מפני רצונו של זה לחיות, אני משאיר אותו ואני שומר עליו. הקדוש ברוך הוא נמשך חייב לאף אחד. לאף אחד לא נשאר חייב הקדוש ברוך הוא. אין אמונה ואין עוול צדיק וישר. הקדוש ברוך הוא לא ביטל, לא ויתר על לתת שכר לכלב שלא נבח במצרים, ובשר בשדה טרפה לכלב תשליחון אותו. הקדוש ברוך הוא לא ויתר לתת שכר לחמורים שהיו במצרים, ופטר פטר חמור תפדה בשה, בכיוון שהם סחבו לעם ישראל 90 חבורים לובים לכל יהודי, אז מגיע להם. בעולם נשאר חייב למישהו? אף אחד לא. ברור עליו לא נשאר חייב לעגלון מלך, למלך מואב. מואב החמור הזה, הבלק הזה, שבא להרוג אותנו. כוונתו הייתה לרע, הקריב קורבנות. הקריב קורבנות. מה זכה בגלל הקורבנות האלה? מה זכה? שילך לעזאזל. יש מה הקריב קורבנות? בשביל לרצות השם של כלל את ישראל. מה זכה? שבזכות הקורבנות שהקריב יצא ממנו רות המואביה, שממנה יצא המלך המשיח. תגידו לי אתם, רבותיי, יש כזה דבר שכולכו נשאר חייב למישהו, גם אם כוונתו הייתה מקולקלת. בואו ניקח את המן הרשע עימך, שם הוביה בית זכרו. מה כתוב על המן? מבני בניו של המן למדו תורה בבני ברק. אה? הילד צריך ללמוד תורה בבני ברק? ללמדו תורה בעזה. שיהיה בחיזבאללה שיהיו, מה אתה? המן! פיצוצים, רק מזכירים אותו, כולם פוצצים את הבית כנסת. אתה עכשיו אמן, בבני ברק לומדים תורה, אתה השתגעת? מה זה? אומר המגיד מדובנה. אומר המגיד מדובנה, משל למה הדבר דומה? אומר המגיד מדובנה, משל למלך אחד שהיה זקן, כבר מבוגר, אולי לא ילדים. נולד לו ילד לעת זקנותו. בן, המלך היום הוא ישר, זו יש לו בן, אין שמחה יותר מזה. אבל המלך היה שמח לא רק בגלל שיש לו בן, גם יש יורש עצר. היה לו משנה למלך למלך הזה, משנה למלך. והמשנה למלך הזה היה בצער גדול שהבן הזה נולד, למה? כל עוד הוא לא נולד, יש לו סיכוי שהמלך ימות הוא יהיה מלך. אבל עכשיו זה לקח לו את הבמה. וזה כעס, ולא יודע מה לעשות. הוא תכנן להרוג את בן המלך, אבל זו משימה לא פשוטה בכלל. טוב, יום אחד, הילד הזה כבר היה בן 15-16,
וזה השר המטומטם הזה, ראה אין איש בבית, טיפס דרך הסורגים, נכנס לחדר של בן המלך, שם לב שאין שומרים באותו רגע, הוא נכנס בפנים, ובא להרוג את בן המלך. אבל הוא לא נכנס עם כלי, כשלא יתפסו אותו, עם הידיים שלו. באותו רגע, כשהוא נכנס לחדר, בן המלך בדיוק היה אוכל. באותו רגע הוא בדיוק נחנק. עכשיו, הוא נחנק, זהו, הולך למות. זה בא, נתן לו בוקס, הבוקס שהוא נתן לו, אף לו העצם מהגרון, תודה רבה, תודה רבה, בוא, אני באתי להרוג אותך, עצינו, הגיעו שומרים, אתה, קשרו אותו, עשו לו בננה, הביאו אותו למלך. אתה באת להרוג, רשע מרושע, עד שנולד לי בן, העיניים שלך עליו, חכה, חכה. עשו משפט. עשו משפט, כמה קטגור, אומר אדוני המלך, זה רצה להרוג את הבן שלך. מה יותר גדול מזה, זה צריך לתגן אותו. זה צריך תיגון בשמן עמוק. בא הסנגור, אומר אדוני המלך, מחילה. אבל בל נשכח. צריך להיות הוגן, אתה מלך ישר. אם הוא לא היה, הבן שלך היה מת. מה זאת אומרת, הבן שלי היה מת? איך הוא היה מת? אמר לו, הוא נחנק. וזה נתן לו בוקס, ויצא העצם. אז הוא הציל את הבן שלך עם מוות. רגע, רגע, לא מבין, הוא הציל אותו, הוא הרג אותו, תחליטו מה הוא עשה את זה. אבל הוא הציל אותו והרג אותו. הוא בא להרוג אותו, רק על הדרך הוא לא ידע, הוא הציל אותו. אם הוא יודע, הוא לא עולה למעלה. השם כבר עשה את העבודה בשבילו, היה מת. המטומטם הזה הלך, הציל אותו. המלך, בואי נה. הבן אומר לו, כן, אבא, כן, ככה זה היה. אמר המלך, מה עושים? אמר המלך, אני אגיד לכם מה אנחנו נעשה. אותו אנחנו נהרוג, בגלל שכוונתו הייתה להרוג את בן המלך. אבל את הבנים שלו אנחנו נשים ראשונה במלכות. אותי לא היה בעולם הזה, לא היה בעולם הזה מישהו שהצליח להיות כזה גדול ולעשות סמינר של בעלי תשובה כל כך גדול. הסמינר הכי גדול בעולם זה היה סמינר של אמן הרשע. לא ערכים, לא הידברות, אף אחד לא מתקרב לאמן. אמן עשה פה סמינר שכולם חזרו בתשובה, אבל לא, איזה רמה של תשובה? לא סתם, חזר בתשובה, שם כיפה וזה, לא, לא! חזרו בתשובה והגיעו למדרגה יותר גבוהה ממעמד הר סיני. קיימו וקיבלו היהודים עליהם ועל זרם, דורשת הגמרא, קיימו ומה שקיבלו כבר. במעמד הר סיני קיבלו תורה שבעל פה באונס, כפה למר כגיגיד, ובפורים מתוקף הנס קיבלו את התורה בלי זכר של אונס, אלא באהבה. מה? מי עשה את זה? המן. אומרת הגמרא גדולה, עשרת טבעת של המן, שהסיר מידו של החשברוש יותר מ-48 נביאים ושבע נביאות שעמדו להם לעם ישראל. נביאים, צעקים, יהיה ככה, יהיה ככה, יהיה, תזהרו. כן, אין מי לדבר. אין, עם ישראל חוטא, וכמו שהנביא אמר בדיוק קורה. והם לא לומדים לכך, ממשיכים, ממשיכים. בא אמן, בא איזה פרסי אחד. צ'ימיגי. וואלה, טק טק, מחזיר את כולם בתשובה. כולם חוזרים בתשובה להשמיד, להרוג ולאבד. אין משחקים, אלא, לא מבטל אפילו על אחד, הורג את כולם. אתם מבינים מה קרה בעם ישראל? ותראי, זה לא משחק. זה להיות כל העמים עתידים ליום הזה. זה כולם מוכנים, וכולם בכוננות רק שיגיע הרגע. אתם יודעים כמה אוהבים אותנו בעולם, כן. אתם יכולים לראות את זה היום, זה משהו. אנחנו, מה זה, אוהבים אותנו מטוגנים, מבושלים, יש כל מיני סוגים, שהוא קריספי כזה. אוהבים אותנו, מתים עלינו. אובמה בכלל, אובמה אמרתי, לא טעיתי. המחליף שלו, ביידן, מת עלינו. ממש, משהו. בלינקן, שמינקן, בלינצ'ס, כל ה... תסתכל. פחד אימים, פחד אימים, מה שהולך. אונרה, ואתה שונרה ואכל על כלבה. זה אונרה, שונרה זה קיבינים הרשעים הרורים, איפה הביאו את הכלבים האלה, כולם מחבלים בעצמם. אלה בעצמם חמאס, אלה יותר מהחמאס בעצמם. יש מישהו שהיום אפשר להצים לב את העין ולהגיד, אלו, זה? שכח מזה. אין. רבותיי, האוהב היחידי של עם ישראל זה רק הקדוש ברוך הוא. היה, הווה ויהיה. היחידי שמשגיח וישגיח וישגיח זה רק אחד. הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל. לולא השם שהיה לנו בקום עלינו אדם, אומרים חז"ל, מי זה אדם? זה אמן. אזי חיים בלעונו. מי שמר עלינו? הקדוש ברוך הוא. אבל אמן הרשע הזה הצליח לשבור לנו את הלב ולהחזיר אותנו חזרה הביתה. הגמרא אומרת על הפסוק, והקרוב אליו קרשנה שתר אדמת התרשיש מרס מרסנה ממוכן. והקרוב אליו קרשנה, אמרו מלאכי השרת לקדוש ברוך הוא, כלום, הקריבו לפניך קרים בני שנה?
כך שינה אדמתה, כלום בנו לך מזבח, מזבח אדמה, אם מזבח אדמה תבנה תעשה לי, תרשיש, מרס, מרסו לפניך בדם, מרסנה, תגיד לי, מי הם? תראה מי זה הבנים שלך, ריבונו של עולם, תגן עליהם. הקורבנות מגינים, אברהם אבינו, שהיה בברית בין הבתרים. הקדוש ברוך הוא מראה לו את כל הגלויות. אש, עשן, ועובר בין הבתרים, הוא רואה את כל הצרות, את כל, הוא אומר, ריבונו של עולם, תגיד לי, מה יהיה? מה יהיה עם כל הצרות האלה? אמר לו, תדע לך זה, קח לך עגלה משולשת, עיל משולש, תור ועגל וגוזל. אמר לו, בזכות הקורבנות הם התקיימו. אמר לו, וכשלא יהיה קורבנות, מה יהיה? אמר לו, לא יהיה קורבנות. אז התפילה תהיה במקום הקורבן. אבל תדע לך שהקורבנות מגינים על עם ישראל. הקורבנות מגינים על עם ישראל. והקורבן הגדול ביותר, רבותיי, הוא כמו שאמרנו, אל תחטא בכלל. לא צריך להגיע לחטא בשביל לבוא, אחר כך לעשות תשובה, לעשות חטא בשביל אחר כך להביא קורבן. יותר טוב שלא תידור משתידור ולא תשלם, יותר טוב שלא תחטא משתחטא ותביא קורבן. זה ואחרי שעין תועבה. אתה חותם בשביל להביא קורבנות? למה לי רוב זבחכם, אמר השם. לא רוצה את הקורבנות שלך. אני רוצה שאתה תתקרב אליי, אתה תהיה קרוב אליי, לא על ידי בהמה, את הבהמה שבך תקריב לי, הבהמה, זה תקריב, את זה, את הבהמיות שלך, את זה תסבח על המזבח של הקדוש ברוך הוא. זו רבותיי, התורה שלנו, אלה הם המצוות, אלה הם החוקים ואלה המשפטים שמיישרים את האדם, שמקרבים אותו להשם, כשהאדם רחוק מהשם הוא מסכן, כמובן קל וחומר כשכלל ישראל חלילה רחוק מהשם, זה אוי ואבוי, זה אוי ואבוי. איך הגמרא אומרת, אם עם ישראל בסוף ימיהם עתידים לעשות תשובה, ואם לא עושים תשובה מעמיד עליהם מלך קשה כהמן, ועושים תשובה, תרצה לא תרצה מדביק אותך לקיר, אתה תהיה חייב לחזור בתשובה. אז יש דרך, איך אומר בעל הסולם, יש שני דרכים של הקדוש ברוך הוא להביא את האדם אליו. יש דרך מה שנקרא דרך הראש, דרך השכל. הבנה. שומע, מדברים איתך, מקשיב, יופי. מה שנקרא, די לחכים הברמיזה. די, חוזר בתשובה. אבל יש אחד אחר, שהוא לא שומע. מה עושים איתו? מה עושים עם אחד שלא מקשיב? לא מקשיב, לא שומע, עושה מה שרוצה. אני אעשה מה בא לי, מתי שבא לי, איך שבא לי. מה עושים עם אחד כזה? הקדוש ברוך הוא נותן לכל אדם צ'אנסים והזדמנויות אין ספור לחזור הביתה. יש שני סוגי אנשים. יש אדם אחד שהוא פדנט, הוא מסודר. אז איך שיש לו בשן, לא, חורון קטן, הוא חשש לחורון, איזה נקודה שחורה, הוא הולך לרופא שיניים, והפה פעמים הרופא אומר לו, אדוני, אתה פרנוי, אין לך כלום, לך. זה סתם היה לחינוך. לך. אחר כך, הנה חור קטן, בסדר, יאללה, סתימה להתראות. אבל יש אחר. בוא הנה, יש לך שחור בשן. עזוב אותך, זה לכלוך. אחרי שזה נהיה חור, מה זה? זה חור קטן. ואחרי זה, זה חור גדול. וזה חמור גדול. מה אתה עושה? מה אתה מחכה? מחכה. אני פחד מרופא שיניים. טיפש. אם תהיה חכם, תגיע לרופא שיניים בעוד מועד, אז קודם כל, יישאר לך שן. דבר שני, יישאר לך גם כסף בכיס. כי הרופא קודח גם בכיס, קודם קודח בכיס, לפני שהוא קודח בשן. לפני שהוא קודח בכיס, קודם כל. ואחר כך, גם אתה תנצל מכאבים. כי אם תלך לרופא עכשיו, הכאב יהיה קטן. אחר כך, ויגדל הכאב עד כי גדל מאוד. זה גם כאבים בבית. אני אשאל אתכם שאלה, הוא מגיע לרופא שיניים בסוף, אותו אחד שמזלזל? מגיע עם אלונקה. זה כאב שיניים, כאב שיניים זה אם אני מלדבר. אתה מרגיש כאילו מישהו לוקח את המוח. אקטוס ובקטוס אוכלים לך את הגולגולת. שתיים בלילה, שלוש בלילה. מדברים עם הרופא. אדוני, עכשיו זה נקרא חירום. זה 400 שקל, עובר כך 800 רק. סוף הוא מגיע באמצע הלילה, והרופא בא עם קורא שיניים על העיניים. הנה קורא שינה על העיניים שלו.
בקושי הוא מצליח לראות. ובסוף אחרי שהוא מגיע, הוא אומר לו 400 שקל, הוא אומר לו, איך תיקח אנטיביוטיקה? מה שמך, בשביל זה באתי לפה? כן. ואחרי האנטיביוטיקה ואחרי הדברים האלה, מה נהיה? תבוא. ובא, עכשיו מתחילים טיפול שורש. זה לא נעים. יש לך שני תעלות, שלוש תעלות, כל תעלה זה כסף. תעלת סואס גילינו גם. אל תשאל לאן הגענו. הלו, אתה משלם, אתה סובל כפול, וגם השן שלך נדפקת, ואחר כך אומר לך, חכה נשמה. סיימנו את השן אמנם, עשינו טיפול שורש, אבל צריך גם מבנה. מבנה. תבע שעולה. אחרי זה אומר לך, צריך גם קדושת כתר, כתר יתנו לך. צריך כתר. אח שלי, בקיצור, אתה מסתכל להסתכל על, על החשבון שהוא עושה, אתה לא רוצה להסתכל. אתה מסתובב. 2000, ועוד 3, ועוד 5, תכף תביא את הכתובה של אמא שלך, וזהו. אתה מקלל את הרגע שחיכית. אתם יודעים, כולם מגיעים לרופא שיניים. כולם בסוף מגיעים לרופא שיניים. אחד דרך השכל, אחד דרך הכאבים. איך אמרה לי המורה כשהייתי בבית ספר? מי שלא יודע להקשיב פעם, שעוד היו מורים פעם, שמפחדים מהם, מי שלא יודע להקשיב דרך הראש, הוא יקשיב דרך הרגליים. תעמוד בפינה, כל השיעור אתה עומד, והיא אומרת לך גם עם ידיים למעלה. אתם יודעים מה זה? זה נראה כלום, נכון? 10 שניות, 20, 30. אמרה, אני יכול להוריד את הידיים? לא. אתה מרגיש כבר אין לך אדם באצבעות. נמלים הולכים. הנה הכבישים מגיעים. אמרה, אני יכול להוריד את הידיים? לא. מי שלא לומד דרך הראש, ילמד דרך הרגליים והידיים. להגיע לקדוש ברוך הוא, אומר בעל הסולם, בסוף כולם יגיעו. אחד דרך השכל ואחד דרך של איסורים. בסוף הקדוש ברוך הוא יביא אותך עד אליו. לא יוותר לאף אחד, לא ידח ממנו נידח. כולם בסוף יגיעו הביתה. בטוב, חס ושלום בדרך ההפוכה. ידע לך דבר אחד, עם ישראל בזמן אחשוורוש התרחקו. אז צריך טיפול שורש, לפעמים צריך גם עקירה. אמן נהיים בעקירה, והקדוש ברוך הוא תיקן בטיפול שורש. אמן רצה לעקור את עם ישראל. אבל הקדוש ברוך הוא, כי לא יטוב שאדוני ימו ונחלתו לא יעזוב. ורבותיי, על ידי התשובה שלהם, הם הגיעו לתשובה כל כך גדולה, שעכשיו זה נהיה ונהפוך הוא. שרשלטו היהודים, לא רק שהוא לא הרג אותם, אלא רבותיי, כשאתה מסתדר, הכל מתהפך לצד השני. זה שהיה קורבן, כביכול, הוא הפך את השני להיות קורבן, והוא נהיה המקריב. אתם מבינים מה שקורה? אתה חשבת שאתה חכם, ואתה מבין, ואתה יודע יותר טוב ממורדכי, ואתה יותר טוב מגדולי הדור, ויש אנשים שלהם פה, מה הרבנים אמרו, ואני אומר. אתה אומר, מי אתה? בוא תגלה לי איך קוראים לו רע. מי אתה בדיוק? אני אומר, אני חושב, לי נראה. ממתי נראה לנו? מתי אנחנו מבינים משהו? שעל אביך ויגדך זה כעיניך ויום ירולך. התורה מצווה עלינו. ועשית ככל אשר ירוך. למה אתה מסיר את האוזן שלך מגדולי הדור, מהתורה, ממה שאומרת ההלכה? לא, זה לא מקובל עליי, זה לא נראה לי. עזוב, זה רבנים אמרו מהבטן שלהם. רבנים עושים מה ש... מה זה השטויות הללו? מה זה הדברים האלה? איך יהודי, רבותיי, מגיע לכזו שפלות שידבר בגדולי הדור? מה זה? ויהיו מלעיבים במלאכי האלוהים. הגמרא במסכת גיטין אומרת שזה מדברים על גדולי תורה, זה עונשם רב אצל הקדוש ברוך הוא, מלעיבים במה נידונים? בצואה רותחת. אתם יודעים מה זה? זה עונשים כבדים. למה? למה הפה שלך פתוח? הגמרא אומרת, כל המדבר לשון הרע על תלמיד חכם, אין רפואה למכתו. תשמעו את המילים האלה, הגמרא במסכת שבת. עם מי אתה משחק? תגיד, אני לא מצליח להבין. מדבר על מרדכי, מדבר על משה רבנו. על מי לא מדבר? תגיד לי, איפה השכל שלך? אני לא אשכח בזמנו שעשו צחוק ממרן הרב עובדיה. לא יודע מה זה היה, זה היה חרצופים, לא יודע מה, והיה איזה אחד שאחרי זה בא והתנצל מה שהוא עשה. די, מי אתה משחק, עם מה אתה משחק, מה בשביל להראות לכולם שאתה גבר, אתה משחק עם החיים שלך, והחיים, אתה משוגע לגמרי, מהעולם הזה והעולם הבא שלך. מה הסיפור הזה? ואותה אנחנו צריכים לדעת, אדם כי יקריב מכם גדולי הדור, הם המקריבים הגדולים שמקרבים את ישראל, אביהם שבשמיים, מי שמשחק איתם, זוהי פעבוי לו.
הוא נוגע בבת עינו של הקדוש ברוך הוא, זה אוי לא ואוי לנשמתו, הוא לא מבין במה הוא משחק, הוא משחק באשכרה, הוא משחק באטום, זה לא איזה, אין לי מה לשחק בכלל, וזה כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, כשאני מתקרב לפורים, הדברים הגדולים של פורים זה תורה שבעל פה, מה זה תורה שבעל פה לשמוע בכל חכמי ישראל? מה זה תורה שבעל פה? מה זה קראים? קראים מלשון מקרא, הם מאמינים רק בתורה שבכתב, מה כתוב הם עושים? מה הם עושים? הציצית כתוב, וריתם אותו. אז הם עושים ציצית, תולים אותה על הדלת. וריתם אותו. תפילין הם שמים בין העיניים. בין עיניכם, תפילין על האף. אין להם גזירות שוות, לא יודעים ללמוד גזירה שווה. כורחה כורחה בין עיניכם למת. פה כתוב בין עיניכם, שם כתוב בין עיניכם. מה כורחה בין עיניכם למת? זה במקום שיער, אפקן. שום לימוד, כלום, יבש, מת. לא תצאו מפתח ביתו ביום השבת, הם לא יוצאים בשבת מהבית. אמר הרב עובדיה, טוב מאוד שלא יצאו כל השבוע. שלא יצאו. כתוב, לא תבערו יש בכל משבחים בשבת, אסור שיהיה יש בשבת. גם אם הדלקתם יום שישי, אסור שיהיה. אז הם יושבים בחושך כל השבת. הרב עובדיה אמר, טוב מאוד שישבו רק בחושך. הרן הרב עובדיה סיפר, הוא היה במצרים, בית, דירה מתחתיו, היה גר קראי. אז הוא יושב בחושך בשבת. אז... לרב עובדיה היה איזה חור קטן בדירה למעלה, כשזה היה מגיע אליו קצת אור. אז הוא צועק לרב, לא תבערו אש בכל מושבתכם ביום השבת. אז הרב עובדיה שם את הרגל על החור, אמר לו, שי בחושך ידמו. קראים, קראים, קראים. גיהנם, מה זה קראים? שוגעים לגמרי. אפשר להבין תורה שבעל פה תורה שבכתב? מה זה תפילין? לא תבין בחיים שלך. אם אין לנו תורה שבעל פה, אם אין לנו גדולי תורה, אין לנו את חכמי ישראל, את הסנהדרין, את כל התנאים שלנו, שהסבירו לנו מה התורה מדברת לנו, מה זה תפילין, איך עושים תפילין, מה זה קשרתם, מה לקשור על היד, מה לשים בין העיניים, קשרתם להיות על ידיך והיו לתוטפות בין עיניך. מעניין מאוד. תוטפות. מה זה תוטפות? תוטפות. הגמרא אומרת, מה זה תוטפות? תקשיבו טוב. תקבלו חום רגע. עד לאן התורה הרחיקה? תוטפות, תת, פת. מה זה תת, פת? זאת אומרת, תת בקטפי, יש מדינה שקוראים לה קטפי, קדפי. קטפי, שתיים. פת, במדינה שקוראים לה אפריקי זה שתיים. אז בקטפי, תת, זה שניים. בקטפי, תת בקטפי, שתיים, תת באפריקי, פת באפריקי, שתיים. אז תת, זה שתיים ועוד שתיים, ארבע, ארבע פרשיות בתפילין של הראש. וכשאתה היו תוטפות בין עיניך, בבית של תפילין של הראש תראו יש ארבע בתים, חולק לארבע, בכל בית פרשייה אחת. על ידיך לאות, כל ארבע פרשיות בגלגל אחד, בית אחד. תגיד לי כבר, אתה רציני, אתה רואה, פת, פת, מי לא יכול לדבר בעברית. ועוד שתי מדינות לקחה לי. ואיזה מדינות? מי מכיר אותה? תת, פת, שוואדה! בשביל שיסתום את הפה שלך, ותדע שמה שהתורה אומרת, גם הדבר הכי רחוק, אתה תעשה ככה. אתם יודעים, הגמרא מספרת מסכת פסחים. דרש רבה בפפוניה. יש מדינה, מקום שקוראים לו בבבל פפוניה. והוא דרש להם, אין לשין את המצות אלא במים שלנו. איזה יופי, מים שלנו. מים שלנו, יפה. בבוקר, רבה בא לצאת לתפילה, הוא רואה כל העיר ליד הבית שלו עם קדים. מה? הרב אמר את המים שלנו, תן לנו מהמים שלך לעשות מצות. מה? לא, חברים, חילה. לא התכוונתי מים שלי, מים שלי, מים קדושים, מה אני כומר בר מדן. לא, מים שלנו, לנו, מים שלנו, היינו שהמים האלה ישנו בלילה. הם היו בתוך כלי זכוכית, ולא היו בשמש, ואז הם לא התחיימו, כשהם קרים, לא גורמים לבצק להחמיץ. תודה הרב. שואלים כל המפרשים, תגידו, מה הגמרא מספרת את הסיפור הזה? אתם יודעים מה התשובה? תראה את התמימות והיושר של עם ישראל. למה אף אחד לא שאל? יאללה, מים שלנו, מה זה, מה יש מים מיוחדים לרב הזה? מישהו שאל את השאלה הזאת? תמימות. הרב אמר, מים שלו, רק מים שלו, מים. כולם באים לקחת. שמתם לב מה זה תמימות והאמונה ברב. הרב אמר, שלו, רק מים שלו. אם היום הייתי אומר בתקשורת, רק במים שלי לשים מצות. היו לשים אותי, איזה לישה ואפייה ביחד. ומה אתם בבית תבוא? הם לא שאלו שאלות. הם הלכו בתמימות. נעשה ונשמע. הרב אמר, הרב זה כמו הקדוש ברוך הוא. הגמרא אומרת כל המערר אחרי הבוקר, מערר אחרי השכינה. תורה שבכתב, אין לה משמעות בלי תורה שבעל פה.
אם התורה לא תסביר לנו, התורה שבפה תסביר לנו מה זה ארבע מינים שבלולב, לעולם לא נבין מים. אם אני לא תורה שבכתב, בעל פה לא תסביר לי מה זה מקווה, לא תדעו אחים שלך מה זה מקווה. תורה אומרת איך מעיין אומר מקווה מים יהיה טוב. מה זה? מה דיני המקווה? שום מושג אין לך. מי אמר שמקווה זה 40 שעה? הלכה למשה מסינה. הלכה למשה מסינה זה כתוב בתורה? לא. אתם יודעים, פעם, בזמן של הגאון מווילנה, שמעו סיפור. יהיו קראים. כל זמן, כל דור יש קראים. גם היום בימינו, לצערנו, יש קראים. והם, בזמן של הגאון מווילנה, השתוללו. מה כאב להם? המלכות נתנה ביד של הרבנים את השליטה של להיות כמו רב ראשי, אז זה היה כמו נשיא. הרב שהוא נשיא יכול לקרוא לבן אדם לדין, יכול לשים אותו בכלא. הוא אומר לשוטרים, קחו אותו. יש לו ממש תוקף. פה במדינה שלנו, השם יעזור לנו. בית דין רבנים? אנחנו בית המשפט העליון. יושב בסתר עליון. מי מבין מה שאנחנו מבינים? אנחנו יודעים מחשבות בני האדם. אנחנו יודעים חוקרים כליות ולב. אנחנו בית משפט למעלה מכל היגיון ושכל. חייבים להאמין בנו באמונה שלמה, וכל החולק עלינו חייב מיתה. בית משפט? שימו לב רבותיי, מרן הרב עובדיה מספר. הוא אומר, תראו מה זה. לא זוכר באיזה מדינה זה היה? לא זוכר. לא רוצה להגיד לכם סתם, אולי זה היה ספרד, אני לא זוכר. זוג הורים, נשואים, האבא נהיה חילוני והאמא חרדית. האבא נהיה חילוני והאמא חרדית. החליט האבא לקחת את הילד לבית ספר רפורמי. אומר מה, גם זה דתי. אף אחד לא יהיה דתי כזה, כן? דתי. אתם יודעים, פעם איזה רב אחד הגיע בחוץ לארץ, ואמרו לו, פה גר רבי, רבי, אז הוא בטח רבי, זה רב, בטח זה רב. אז הוא היה צריך אותו דחוף, אמרו לו שצריך לדבר איתו, אז הוא הגיע. זה ערב שבת. הוא דופק בדלת, בבית של הרבי, הוא כותב, הוא כתוב רבי, פותחת לו אישה רחמנא ליצלן. כמו חווה לפני החטא. אמרה לה, תגיד לי מי, את אומרת לו, אני אשתו של רבי. חבל על הזמן זה. ירד למטה חיכה לו, כבר נכנס שבת, הוא רואה מגיע אוטו. אמרה לו, you are the rabbi? I am the rabbi. אמרה לו, תשמע, אני אגיד לך את האמת, רק עכשיו הבנתי את הפסוק. והיא שם לגוי גדול עצום ורב. אף פעם לא הבנתי איך יכול להיות גם גוי, גם גדול, גם עצום, בית כזה הזה וגם רב. רק עכשיו אני רואה את זה. גוי גדול עצום ורב, בת כמוך, אתה רב, חמור וחלל שבת. אז היה שם ככה, אז זה לקח לבית ספר רפורמי. תקשיבו טוב, האמא הלכה לבית דין של גויים, וטבעה אותו. אמרה, אני אמרתי שהבן שלי ילך ללמוד בבית ספר חרדי, וזה היה הסכם שלי איתו, והוא שלח אותם לרפורמים. מה פסק בית המשפט? רפורמים זה לא דת. הדת זה הדת היהודית האמיתית, את חייב להוציא את הילד ולשים אותו בצפר. אני רוצה לראות שפה יגידו את זה בארץ. איפה? אומר רב עובדיה, בארץ הם לא יגידו דבר כזה. גוי מבין, הם לא מבינים. גוי מבין, הם לא מבינים. כשאנחנו מדברים על צדק, זה צדק, זה שלמות. זה שלמות. אז כשאתה מדבר על חכמי ישראל, כשאתה מדבר על תורה, כשאתה מדבר על יושר, כשאתה מדבר על משפט אמת, זה קו אחד. תורה אחת תהיה לכם, משפט אחד תהיה לכם, כגר, כאזרח, אין תזוזה. הכל אמת, הכל ישר. וזה רבותיי העבודה שלנו בעולם הזה, שכל אחד מאיתנו צריך לדעת. תורה שבכתב, בלי תורה שבעל פה אי אפשר להבין אותה. אז בזמן של הגאון מווילנה, בקיצור, מה היה? היה תנועה של רפורמים, ושל כל הקראים האלה, והיה את הרבנים, והרבנים קיבלו את השליטה. טוב. באו הקראים למלך, אומרים, תגיד, מה זה פה? למה אתה נותן להם את השליטה? מה זאת אומרת, זה היהודים. אבל אנחנו היהודים האמיתיים, הם סתם שקר זה הרבנים האלה, אורתודוקסים זה לא אמת. אבל הם באמת? מי אמר? אנחנו אומרים לך. אתם אומרים הפוך, שיכולים להגיד. אמרת, נעשה ויכוח ונראה מי צודק.
אמרו את זה לגאון מבין, לגאון מבין הקרא לאחד התלמידים שלו, אמר לו, אתה הולך להתווכח איתם. אבא, אני אתווכח! אמר לו, אל תפחד מכלום, השם יהיה איתך. רותם, הוא מגיע לוויכוח. המלך בפנים, חכה שהם יגיעו, אלה נכנסו הקראים, והרב אחריהם. כולם שנכנסים לארמון המלך, מורידים את הנעליים בחוץ, משאירים את הנעליים, נכנסים לבפנים עם גרביים, כמה הכל, שם השטיח, חביבי, אתה שוקע בפנים. אתה הולך על השטיח, הולך על ענני כבוד. טוב? הם נכנסים, הורידו את הנעליים שירו בחוץ, הרב הוריד את הנעליים, והחזיק את הנעליים ביד, נכנס בפנים עם הנעליים שלו. הקראים מסתכלים עליו, והמלך מסתכל עליו. אומר, אדוני המלך, תראה מה זה רבנים האלה? אמרנו לך, אין להם דרך אחרת, תראה, נכנס עם נעליים ביד. אומר, אמר, לא נכנס עם נעליים ביד. אמר, אדוני המלך, אני אגיד לך את האמת, לא הייתי נכנס עם נעליים ביד, אבל אני מפחד, יש פה קראים, וזה בעיה. מה זה קשור לקראים? אמר לו, הקראים גונבי נעליים. מה? איפה הבאת את זה? אמר, אדוני המלך, אתה שמעת על משה רבנו? משה רבנו. אתה יודע שאצל משה רבנו כתוב, שהוא היה במצרים, הוא יצא ממצרים, והוא בדרך ראה סנה בוער באש, והסנה איננו אוכל. סנה, זה צמח של קוצים. סנה בוער באש, ולא קורה לסנה כלום, אין פצפוצים, אין פיצוצים, לא נשרף, נשאר שלם. ויאמר משה, אסור אנה והראה את המראה הגדול הזה, מדוע לא יבער הסנה? וירא השם כי שר לראות, ויאמר, שעל נעליך מעל רגליך, כי כי הארץ אשר אדמת קודש הוא. אומר, אדוני המלך, הוא הוריד את הנעליים, והלך לסנה, כשהוא חזר, הוא לא מצא את הנעליים. אתה יודע מה קרה? הקראים גנבו לו את הנעליים. המלך מסתכל על הקראים ואומר להם, זה אתם? אז הם אומרים למלך, מה פתאום? זה עלילה, זה שקר. איך אתם אומרים שזה שקר? כי עד שמשה רבנו היה עוד לא היו קראים, הם באו הרבה זמן אחרי זה. אבל אדוני המלך, אתה שמעת את התשובה שלהם? המתקוח התחיל ונגמר באותה שנייה. הקראים גנבים נעליים. חבר'ה, אני מציע לכם, אם אתם רואים קראים, לא להוריד נעליים לידם. שלא תאבדו את הנעליים, חבל, זה עולה הרבה כסף היום. הם שווים נעליים, זה מה שהם שווים. מי שרומס את התורה עם הנעליים שלו, זה מה שהוא שווה נעליים. התורה לא נגמרה בלעיני כל ישראל, היא נגמרה בלעיני כל ישראל והתחילה ממתי קוראים את שמה בערבין. שם התחילה התורה עוד הפעם. זו תורה שבעל פה, וזו משלימה את זו. תורה שבכתב ותורה שבעל פה, רבותיי, זו שלמות אחת. שלמות. התורה מתחילה בראשית ברא, ומסיימת לעיני כל ישראל, וזה הלב שלנו. לב, אותיות לב, למד זה לעיני כל ישראל, הלמד האחרונה, ובראשית, בהתחלה ובסוף, לב, שלמות. תחילת התורה, בראשית ברא אלוהים, בבא, שער הגדול הגדול, זה השער, בבא בארמית זה שער, זה השער על אדוני צדיקים יבואו בו. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותי, יום פורים הוא יום גדול וענק. תנצל אותו לתורה, תנצל אותו לתפילה, תנצל אותו לקיים את המצוות כמו שצריך. אל תפסיד מצווה ממצוות היום. תיקח אותו בשיא הרצינות. כל תפילה תהיה תפילה מהלב, מהנשמה, תפילה שלמה. תנו לכם, רבותיי, זו לא הלצה. יום פורים כפורים. שואל הגרא, ובזה אני מסיים. שואל הגאון מווילנה. כל חג שאנחנו יודעים בתורה יש חציו לכם, חציו לשם. כל חג. ועל יום כיפור נאמר, לא היו ימים טובים לישראל יותר מיום הכיפורים וטו באב. שואל הגאון מווילנה, רגע, איפה חציו לכם ביום הכיפורים? איפה הוא? כולו לשם. עונה הגאון מווילנה, אל תתבלבל, יש לו חצי. אתה יודע איפה החצי שלו? פורים! פורים! ויום פורים ויום כיפורים. כיפורים כולו לשם, ופורים כולו לכם. כל היום תאכל, תשתה, תשלח מנות, הכל בסדר, אח שלי, הנה, שלמות אחת, פורים וכיפור. אבל פורים זה כולו לכם, אבל כל תוכו רצוף אהבה. רבותיי, לעבוד את הקדוש ברוך הוא עם תפילה זה לא חוכמה, זה בסדר, זה המציאות. לעבוד אותו גם שאתה אוכל, לעבוד אותו גם שאתה שותה ואתה שטוי ואתה שולט על עצמך ואתה לא מפסיד תפילות. אופה, כאן מתגלה היהודי הגדול. בעזרת השם. שהשם יזכה אותנו באמת לעשות את החג הזה בצורה מושלמת. נזכה בעזרת השם שכמו שהקדוש ברוך הוא נעשה נסים לאבותינו ועם הזמן הזה כנעשים בנו נסים ונפלאות. ויראינו בקץ הפלאות ונזכה באמת למה שכתוב במגילה ונהפוך השיר של אותו ילדים בשונאים בכל השונאים שלנו. שונאים שלמטה והשונאים שלמעלה, שונאים שבחוץ לארץ, שונאים שבארץ. כל מקום שהם מתחבים שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם יזיז אותם מאיתנו, יסלק אותם מאיתנו. בעזרת השם נשמע ונתבשר בשורות טובות, ישועות ונחמות.
אמן כן יהי רצון. רק אני רוצה בעזרת השם יתברך, באמת שמים לב שאני היום קצת זה, אני ממהר לחתונה ויש לי דרך להגיע, אז מה שאני רוצה לומר זה ככה, מתנות לאביונים רבותיי, שכל אחד ידע, אתה לא הולך לטלטל ולחפש ולבדוק ולדעת איפה להשיג מתנות לאביונים, אתה נשם את זה בידיים שלנו בעזרת השם, ידיים אמונות, עושים ככל מיטב יכולתנו באמת להגיע לעניים שאני מכיר ואני יודע, הם אפילו לא מדמיינים שכאלה, אני כל שנה מזהה חדשים, הם אפילו לא יודעים שאני הולך לתת להם כסף, שמקבלים, מה? אני שומע ואני קולט אנשים שהיו, היה להם ואין להם, תקועים, אתם לא יודעים איזה אור זה בעיניים, רבותיי, יש לכם זכות לשים את הכסף שלכם במקום בטוח, אמרתי 60 שקלים לאדם, דיינו זה 30 לכל אביון, 60 שקלים לאדם, יש לך מצווה מעודרת, מי שמוסיף ודאי מוסיפים לו, הרמב״ם כותב שאין יותר גדול מלהרבות במשלוח מנות, במתנות לאביונים, יותר משלוח מנות יותר מהסעודה שלו, כי זה השמחה הגדולה, לשמח לב עניים ולב אומללים. אז זה הזמן, רבותיי, אז מי שרוצה, מעביר לי כסף, ממלא אותי שליח, ובעזרת השם אנחנו מעבירים. אמרתי עוד פעם גם לגבי זכר למחצית השקל, לבקש מכל אחד, כבר ביקשתי שבועות קודמים, וגם עכשיו אני אומר, שזכר למחצית השקל להעביר גם כן לישיבה שלנו. אנחנו עוד מעט בעזרת השם כבר, המבנה החדש שלנו מוכן, זאת אומרת המבנה הזמני שאנחנו עכשיו מתחילים בעזרת השם לבנות, חכים לחשמל, תתפללו עלינו שכבר יאללה ייגמר התיקונים האלה, כל הזמן העיכובים, גמרו לבנות, עכשיו חשמל, חיית חשמל, ברוך השם, סימן שאנחנו דרך נכונה, אבל תדעו לכם רבותיי שהכניסה שלנו למקום